שנה ראשונה, פרשת וירא, סעיף י"ד. מותר לברך על תפילין שאולין. איזה? וירא. וירא. עזוב כבד, עזוב. כבד, אנחנו עובר לכבד שבט. בך יברך ישראל. בכבוד, מותר לברך? מותר לברך התפילין שאולין מפני שאדם יוצא ידי חובתו בתפילין של חברו. אבל אסור לברך התפילין בזולין, דעה ומצווה הבא בעבירה. וזה אמור ובוצע בירך נץ אדוני. על כן, לא ילבש אדם תפילין של חברו שלא מדעת בעלים. זה שואל שלא מדעת גזלנו. בשעת דהק, זה לא אפשר לו ללבשם מדעת בעלים, דינם יוצאים לפניו, ואם ימתין יעבור הזמן, אז יש לו לסמוך על מצוות ליבם של ישראל, דיני הלאות דמעבד מצווה בממונם, וטוב שאחר כך יגיד לבעלים ויבקש מהם רצון על מה שהם עשה למפריע, ואם אפשר לו למצוא אותם. תפילין שאולים, אין, יש הבדל בין תפילין לבין ציצית. בציצית למדנו לאל, שהתורה אמרה, היה לכם לציצית. כתוב שצריך להיות, הציצית צריכה להיות שלו. אם לא, אז הוא לא יכול לברך על זה. ולכן למדנו שבציצית של בית הכנסת, אז יש נזהרים שלא לברך. אלא אם כן, אז ידוע מראש שנתנו את זה על דעת שהאורחים יקנו את זה ונותנים להם את זה במטרה על מנת להחזיר. או אם אדם שואל מחברו ציצית, אז הוא לוקח את זה במטרה על מנת להחזיר. מה? כשמתכנסת זה ברור שזה ככה, אז אם כן, אם הגבאים קונים את זה על דעת כן, ודאי, אז זה לאו דווקא שקונים, אדם שם את הטלית ועל המתפילים. אנשים שמים את זה 2-2. כל יום, כל יום, הוא שם את זה שם? לא שם את הטלית שלי ולוקח, אתה לוקח אותה. אתה לוקח מהטבע. אני מדבר שאתה שם, אני לא... זה משהו אחר, זה משהו אחר, זה כבר... גם נחלה... יש הבדל בין ציצית לבין טלית. בציצית, אם הוא לוקח ציצית של מישהו והוא לא לפניו, לא יברך על זה. אבל בתפילין, אז יתעטף, אבל לא יברך על זה. בתפילין, אז לברך על תפילין שאולין, אפשר. כן, אין שיהיה לכם מי שלכם. אבל לברך על תפילין, שלא מדעת הבעלים, לקחת תפילין שלא מדעת הבעלים, אז אומר רבי נשחי, שואל שלא מדעת גזלן, הוא לא יכול לקחת תפילין שלא מדעת הבעלים, הוא לא יודע בכלל אם הוא מסכים או לא, אלא אם כן, זה שעת הדחק, שהוא יודע שאין לו אפשרות למצוא עכשיו תפילין, ואם הוא לא יניח את התפילין האלו, אז הוא יבטל את מצוות תפילין היום, כן? אז הוא יסמוך, שעם ישראל, ניחה לישראל דלב את מצווה בממונה, נוח לו לאדם, שתעשה מצווה בממונו. אבל כבר לאל, בפרשת לך לך, בנשחי כתב, יש אנשים שמקפידים שלא יניחו את התפילין שלהם. הוא אומר, ולא כל הטעמים שווים. הוא אומר, ואני יודע שאני בעצמי, אני מן המקפידים. ככה בנשחי כתב על עצמו. שהוא מקפיד שלא יניחו את התפילין שלו. אז הוא אומר, ואין כל הטעמים שווים. שלא לא רגילים. אז זהו רמז, שלא כל הטעמים שווים. יש אנשים שהטעמים שלהם, הטעם שלו זה בכלל... כיפולה. כן, סתם, הוא כזה יקה. כיפול זה פחות בעיה, אבל בקיץ יש בעיה שבן אדם נגיד מזיע, הוא מניח לו עם האור שלו, יש כאלה שלהם את השיבור שהוא נדבק לו הזיעה מהאור. בבגדד עוד היה 48 מעלות חום, ברגיל. ולא היה להם מזגנים שם. יכול להיות שבן אדם נכנס להם... ודאי, היה להם שם. יש אנשים סטיניסטים, דברים כאלה. תפילין שלהם לא היה כמו שלנו, מקוצע ככה יפה ומסודר. היה... עם השיטות של אז. תפילין בסדר, מהודרות. אבל יותר פרימיטיבי, לא יכול שלה. האיכות של העבודה עם השנים, אז תמיד היא מתקדמת בצורה טובה יותר. אז רבי נשחי כתב לא כל הטעמים שווים. אבל בכל אופן, אם הוא יודע שהוא יתבטל במצוות תפילין, אז שיניח את התפילין של השני, ואם הוא ימצא את החבר שלו, אז יודיע לו. שהוא הניח את התפילין שלו היום. זה לגבי תפילין. לגבי ספרים, לגבי סידורים, אז אם אדם הניח את הסידור שלו במקום, או ספר, במקום שגלוי לעין, אז מן הסתם, שסידור, אז זה יותר קל, בגלל שבסידורים, אז הדפוס היום מצוי מאוד. ובדרך כלל, בן אדם פחות מקפיד. אלא אם כן, אדם יודע בעצמו שהוא שלום פר, יש אנשים שהם באמת לא מסודרים. אז גם אם הוא לא...
יש, גם אם אדם לא מקפיד, למשל, אני לא מקפיד על ספר שהשתמשו לי. אבל אם משתמשים לך בספר ומניחים לך אותו אחר כך במקום אחר, אתה אחר כך צריך למצוא ולעשות סיבוב 10 דקות בשביל למצוא את הספר שלך. כאן ודאי, מה? בן אדם מקפיד. אז אדם שלוקח ספר, ספר של השני, אז צריך לדעת, אם אתה מחזיר אותו למקום, במקום גלוי לעין, מה טוב? אבל אם הוא יודע שהוא שלומפר כזה, מפוזר, אז שלא ישתמש, שידאג לעצמו לכל הספרים. בדרך כלל השלומפרים הם לא שמים לב, הם משתמשים בלי לשים לב. זה הבעיה. אבל בכל אופן, האדם צריך לעשות סדר בראש. לא להיות כזה מפוזר, מפורד. אז יש בעיה, בן אדם בא לאיזה מקום, הוא לא הולך תפילין, והוא ישומר לו בוטן התפילין. נותן לו של איזה חבר מתוך התת, זה בעיה כזה טוב? אם אין ברירה אחרת. אם אין ברירה, זה התפילין שיש לו... הביא איזה חבר איתו, התארח אצלו, לא יודע באיזה מקום, והלך איתו לתפילה. נו. הוא לא בוטן התפילין, פתח את התת. של מי התפילין? של מישהו. לא יניח בלי רשות. להניח בלי רשות, מה זה? אתה עושה חסד על חשבונך, אל תעשה, אל תעשה את זה על חשבון השני. אבל בדרך כלל אדם לא יגיד לו בתי נחצים שמישהו שלא לא מכיר. אם כבר הוא בא, והוא מה מניח את התפילין? הוא בא עם שלו, הוא בא בלי תפילין. הוא מניח את שלו, חבר שלו. אתמול פעם בא עם שלו, הסגרה לו כיפה, מוציאים מפה, ואם לא אין לו תפילין, בוא תניח, מוציאים מפה, נותנים לו. הם רוצים לקחת בן אדם, לא בשביל להציק להוא דווקא לגעת במציאות שלו. לא, זה לא עניין של להציק, זה עניין שאדם צריך לא להקפיד. אם הוא לא... אם אין ברירה, אפשר לסמוך. אם אין ברירה. אלא אם כן אתה יודע שהאדם ההוא הוא אדם מקפיד. יש אנשים קפדנים, ידוע. אל תתעסק איתם. לא תיגע בלירה, לא תסמוך, לא להניח. יש כאלה שיושבים, שמים פתק. לא לגעת תפילין, לא להניח. אם כותב, אז ודאי. ראית פתק פעם, זה מישהו? זה? אה, אולי תשגע מה אני לא מכיר את הנוסחה. אני לא ראיתי פתק על הרב מים. בחב"ד אתם מניחים למיליון איש תפילין בחב"ד. אין. בסדר, הם מניחים לאנשים, הולכים לשלוחים. משהו אחר. זה נהיה מנהג בעין שצריך להניח לאנשים תפילין כל הזמן, מכל מקום. ואם לא תגיד לאדם, תשמע, פה אסור לגעת, לא יסתדר לו במוח. מצד אחד הולכים אחריו להכניס אותו לקדושה, מצד אחד עושים לו ברקס. הוא לא עכשיו, הוא לא דואג לאנשים תפילין. הם מקפידים על התפילין שלהם, שאף אחד לא ינח תפילין שלהם. משאיר את זה בתכנס, משאיר את זה באיזה מקום, שלא פתאום יבוא מישהו ויתחיל להניח את זה. היה מתאים לברוך עכשיו לשאול שאלה. אולי הוא מבשל את זה, אני לא יודע. לא שם לב. הוא לא שם לב. טוב, מה תעיר ומה תעבור. אני בכל אופן, אני מרשה לכולם, אני מרשה. בסדר, אתה. שים פדיק שאני מרשבו. אבל איפה עצמי? עכשיו אני שאלתי שאלה. בבית. סיודו בנצל שלו. אדם בא ביום, ביום רגיל, ככה לפני, 10 דקות לפני השקיעה. בא לבית הכנסת. שואל למי יש תפילין? יש תפילין אחד של בן אדם אחד שאנחנו יודעים עליו שהוא מקפיד. יניח את התפילין האלה? או לא יניח? לא יניח. התשובה ניצחת. מה הקשר לך? אם אתה היית שואל ואני הייתי עונה תשובה כזאת, היית אומר לי, זה לא תשובה ניצחת. למה? תראה לי כתוב. נכון, נכון. עכשיו תראה לי כתוב. אבל יניח כתוב פה, אם אין ברירה יניח לסמוך על ממונם של עשרה. זה יסמוך, אחר כך, כשלא כתוב, הוא כתוב מפרש, לא לגוע, מה? זה כשהוא לא יודע. הוא גם לגוע ומבקש ממנו אחר כך כאילו סליחה. לא, זה כשהוא לא יודע. הוא הזדמן, אני לא מכיר אותו. זה כשהוא לא יודע. תקרא. זה כשהוא לא יודע. ובשעת הדחק זה לא אפשר לו ללבשם מדעת הבעלים. אז יסמוך על נדבת ליבם של ישראל, שמסתמה נוח להם לעשות מצווה בממונם. אפילו כתוב. לא לדעת. לא, מה פתאום? זה רק שהוא סומך שמן הסתם הוא מסכים. כתוב לא לדעת. אבל אם הוא יודע שהוא מקפיד. אבל גם הוא מקפיד. גם הוא מקפיד. גם הוא מקפיד. תשמע מה הוא אומר. גם הוא מקפיד. אם אני אגיד לך מה, מצב הקרקע, אני אגיד לך בסדר. או, מצוין. גם אם זה האדם מקפיד, אבל אם עכשיו האדם הזה היה פה והיה יודע, תשמע, נשאר לי 10 דקות ביום להנחת תפילין. ואם יעבור 10 דקות האלה, אז אני אפסיד את התפילין היום. גם אדם קפדן יכול להיות שהוא יסכים. אם ירצה או לא ירצה. מה אני לא ארצה? לא העניין שאני ארצה או לא ירצה. בשבילו הוא לא ידע תפילין. על עצמם זה... לא, יואש, אם אתה רוצה, בוא לעשות. מה?
אדם, אני למשל, קח אותי שבומש, קח אותי, אותי, אותי דוגמא, סתם. אתה שואל את הכל לפני, לפני, בא אליי, היא אומר, אני לא מסכים. מה תעשה עכשיו? אתה תתן לך שירותי מה אני מניע. כן, אני לא שואל אותך. אז עבירה? עבירה, שתהיה לי עבירה. אוקיי, מה? עדיף שתהיה לי עבירה מאשר לך תהיה עבירה. לא. כן? מה זה קשור? אין לו עבירה, אין לו עבירה. אם אני אומר לו, אתה נח תפיין שלי, והוא מניע בתפיין שלי? אתה יודע שיש לו עבירה. זה? איזה עבירה זה? גזל, מה? איזה גזל? שהוא יגרום לי לא להניע. אני גם אמרתי לעצמך. מה זה? אני גרמתי לעצמך. לא הבנתי מה אמרת. מה אמרת? אני גרמתי לעצמי, למה גרמתי לעצמי? למה? הייתי אנוס, לא היה לי אפשרות. הגעתי 10 דקות לפני השקיעה. מה? מה זה? לא שלא שומע, דבר ברור. מי שמוכן לדבר. אין, אין, הוא היחיד והוא לא מוכן. לא, אני לא אכליל לך לשירותים, אני מניח. לא, אתה אין. הוא לא הולך, הוא לא הולך. אני חושב שאתה לא כוס מים ככה, זה גדולה שלי. אתה מכה לשירותים, אתה לא מכות, תיקח. לא, מכות לא. לא, אני לא אגזים. לא אגזים, מה נשאר? צודק, מה אלדה? הוא יחזור מהשירותים, הוא ידע לך אותי. תקודם לי בעיה. לא, ברוך הפתאום. טוב, תמונו. הלכת תתוואב, בכבוד. ניסן, הלכת תתוואב. סדר הנחת תפילין, מתחילה יקשור תפילין של יד, זרוע שמאל, על קיבורת, שהוא מקום בשר הגבוה תפוח, הנקרא קבורת. ויחסה זרועו בתלית כדי שתהיה הנחת תפילין של יד בצנעה. ויש סוד בדבר, על כן אפילו יושב לבדו, אפילו בבית אפל. גם כן יחסה הזרוע בתלית סימן לדבר כי יד על כס. כי יד על כס. כי יד על כס. יש המשך, טוב. מערי קסטרו תעמדים. זל תם טעמים, והיה לך אות על היד, ידך, לך לאות ולא לאחרים. אומר רבי נשחי ככה, הסדר של ההנחה של התפילין, אז קודם כל, יקשור את התפילין בזרוע השמאל על הקיבורת. על הקיבורת זה השריר, איפה שהמקום התפוח. עכשיו שם, יש מחלוקת בראשונים. איפה המקום? האם דווקא במקום העליון, ואם זה נמשך טיפה למעלה, אז זה עדיין מקום ההנחה, או לא. להרבה מהראשונים. דניאל אומר במקום העליון. דניאל אומר במקום העליון. ודאי במקום העליון, זה השולחן ערוך. ככה כל הראשונים כתבו. במקום תפוח, במקום שהשריר. רק השאלה היא, אם זה בורח לו קצת למעלה. אם זה עדיין מקום התפילין, אם זה עדיין מקום ההנחה או לא. אם זה למטה? להרבה מהראשונים, לא, מקום למעלה, שזה עדיין נמשך כלפי הלב. להרבה מהראשונים, אז זה עדיין נקרא מקום ההנחה. העיקר שרוב התפילין מונחות במקום הגבוה, וככה הגר"א כתב. שכל המקום הבולט, אז גם אם זה קצת טיפה למעלה, זה עדיין מקום ההנחה. אבל הסמ"ג, בספר התורה, הם כתבו שרק, צריך להיזהר, שרק המקום הגבוה, שלא יצא לו לבחוץ, מחוץ למקומו. אז מקום הירידה כאילו, חצי כאילו. מה? כאילו, אם רק זרוע לחצי, למי החצי כלי מטה. לא, אז אתה מגביה, אתה עושה ככה, המקום הגבוה, המקום של השריר. שתי צועות. זה המקום של ההנחה. תקמינה, בן אדם שבורח לו, אז שידע, למדנו ש תפילים צריך להניח אותם במקום של הזה, במקום התפוח. אם בורח לא צריך להחזיר אותם למקומם. אז צריך להתיר את התפילין, אם הוא לא יכול לסדר אותם פה, צריך להדק את הקשר. הכי טוב שלפני שהוא מהדק, אז שיבדוק, שלא יזדרז, אם הוא מניח את זה בחיפזון. אז אחר כך, אחרי שהוא כבר בבית הכנסת, הוא נוגע, הוא רואה שזה פה מדי, למטה מדי או למעלה מדי. כשמניח, עכשיו שיש לך עוד 8 שעות. אתה לא רץ לשום מקום. תניח את התפילין בצורה טובה שאתה בודק, זה בסדר, זה טוב. עכשיו תתחיל לגלגל. מי אומר כדי הילוך 400? מה כדי הילוך 400? הוא מידע, כדי הילוך 400, הכל פיקס.
ויבדק הכל פיץ, כדי לוחה הוא עמוד נחו במקומם הבול. אחר כך אני לא לוחה או ש... לא, צריך לסדר אותם. אם זה נשמע את זה מקומם, צריך להחזיר. אבל אם זה לא תופס, אם כדי לוחה הוא עמוד. זה עניין של כדי. שיהיו נחתם נכון, הם יצאים במקום הנכון? כדי לוחה הוא עמוד, בזמן, זמן. זמן העיכוב. זמן. יצא כדי הלכת תפילין אומר את זה. כדי לוחה הוא עמוד יצא. הלכת תפילין הניח, כן. הניח, אבל אני אומר, כל הזמן של התפילה, קריאת שמע, 18, צריך שיהיה במקומה. קריאת שמע ב-18 הוא יהיה... זה ככה, באמת. אבל תסדר אותה מההתחלה, מה? אבל כל פעם זה מתנענע, אתה יודע. איך מתנענע? אם אתה מעדק אותו מההתחלה חזק, הוא לא זז כל הזמן. תלוי, תלוי בגוף האדם, תלוי בגוף. אין גוט ועדה, למדת עכשיו סרטן, נוסע לי טעם. 63, אגב. תגיעו להגיע ל... אף פעם לא תבינו מה זה 63, עד שתחוו את הרגיל הזה. עכשיו, הבן ישחי כותב, לפי המקובלים, יש עניין שכשאדם מניח תפילין, אז שיחסה את הזרוע. שיחסה, שיסתיר את כל היד, שיסתיר את העין. כל היד, גם את הרצועות? כל היד. קשה להכניע גם. יש פה איזה מצליח? קשה. יש, הוא אומר את זה, הוא אומר את זה. אם אדם רוצה, אם אדם, זה צריך להתרגל לזה. כן, זה אדם מודחה ליהו, למה שלום, אני ראיתי אותו, כשהוא מניח תפילין, לא היית רואה כלום. הכל היה מכסה. כולו היה מכסה. מכסה את היד שלו בטלית, והיה מניח רש"י ורבנותם יחד. לא היה שייך לראות. אבל ראש הישיבה שלי, חם שלום, שיהיה בריא, אז הוא היה מניח תפילין, ומניח תפילין בצורה כזאת שכן אפשר לראות. רואה, אליהו הצדיק בו. ברוך, הוא נכנס, אתה לא מביא לו כיסא, הוא לא ראה אותך, אתה יודע. אתה צריך לעמוד שאני בא, אתה יודע את זה ברוך. מביא לו כיסא, מביא לו כיסא, אליהו, ברוך. אני אביא לו כיסא. בוא, כיסא לידך, אליהו, בוא, אליהו. איזה פוטנציה, אליהו, מה הולך פה? אני... כל זה בגלל שאני חבר שלך. אני מצפה לקבל חלקיק מהיחס שאתה מקבל. תהיה מוגזרת. אז הוא היה מניח תפילין כל בוקר, היה מניח תפילין בישיבה, והיינו רואים איך שהוא מניח תפילין. הוא היה מניח תפילין רש"י ורבנו תם גם כן יחד, והיינו רואים, הוא לא היה מקפיד על זה. אבל לפעמים אולי הסיבה שאותו רוצה שאתם תראו. לא יודע, הוא דווקא מאוד מצניע את המעשים שלו. לא, לא, לא יש לי מצניע, לפעמים מישהו גדול, לפעמים טוב, אתה רוצה לראות את המעשים שלו וללמוד. זה כן, בחור שהיה, בחור אחד, הבן של הרב בניהו שמואלי, הרב בניהו שמואלי בעצמו מניח רש"י ורבנו תם. הבן שלו למד איתנו איתי בישיבה. אז הרב שמואל מקובל, לא? כן. אז הבן שלו, לפני שהוא התחתן, אז הוא בא וישב בשורה הראשונה. הוא היה מסתכל על ראש הישיבה איך שהוא מניח את התפילין, כי הוא רצה ללמוד. בהתחלה זה קשה להניח, אתה מניח תפילין אחד, זה לא חוכמה, אחד אתה מניח אותו בשניות, אבל להניח שניים ולכוון אותם בדיוק במקום, ובהתחלה זה קשה והרצועה בורחת והתפילין זזים וזה לא... אז אני רוצה ללמוד טוב איך הוא מניח אותם, איך הוא עושה את זה. אחר כך אני זוכר את עצמי שכשאני הנחתי והייתי רואה אנשים אחרים שמניחים, אז הייתי יודע להגיד, הייתי אומר, זה ראה אחרים שמניחים, אני ראיתי אחרים שמניחים, אז אני יודע להסתדר עם זה. הוא לא ראה אנשים של זה, אז הוא מסתבך עם זה, אז הוא קשה לו מאוד. מנסה להניח שניים, את הראש ביחד, שניהם יחד. זה לא, אז הוא לא מסתדר. אז זה, אז קשה מאוד. עכשיו, יכול להיות, אני גם יודע, עשיתי ניסיונות, שכשאתה מניח ואתה מכסה את כל היד עם הטלית, אז לפעמים התפילין לא מונחים במקום הטוב. וצריך לדעת כל דבר מה העיקר ומה הטפל. העיקר, קודם כל, זה שהתפילין יהיו מונחות במקום. זה הדאורייתא. ההידור, אני לא קורא לזה תפל, חס ושלום, אבל זה הידור, שהיה תהיה מכוסה בגלל שכתוב, היה לאות על ידיך, היה לך לאות על ידיך, כאילו היד שלך שתהיה רק שלך, שאף אחד לא יראה, אפילו אם אתה נמצא בבית שאף אחד לא נמצא. או אתה מניח תפילין בבית, ב-5 וחצי בבוקר. בעיניך, זה לא לך. לא, אלה תותפות בין עניך זה עניין אחר, עוד מעט נגיע לתפילין של ראש. עכשיו אנחנו בתפילין של יד. אז בתפילין של יד, אז יש עניין, ככה הבן ישחי מביא, כי יד על כס. כי יד, כאילו על כס, תכסה אותם. צריך שיהיה מכוסה. כל התפילה או רק בהתחלה?
לפי המקובלים, כל התפילה צריך להיות מכוסה, אבל בפרט בזמן ההנחה. אז עוד פעם, זה הכל תלוי, אם האדם מצליח להניח את זה במקום הטוב, אם אתה מצליח להניח והכל בסדר, מה טוב. אבל אם אתה לא מצליח, נראה לך שזה מסבך לך את העניינים, זה גורם לך להיסח הדעת, אז זה לא שווה. כי מה, יצא שכרו בהפסדו. עוד עניין שהבן איש חי כותב מיד בהמשך, זה שבתפילין של יד, לא לעשות כריכה על הכיבורת. זאת אומרת שמיד כשהוא קושר את הזה... לא כריכה בכלל, לא לעשות כריכות. כן. הוא אומר, אתה עושה כריכה, הוא ישר... שין. לא לעשות שין. כיבורת. לא לעשות. לפי הבן איש חי, לא לעשות. הבן איש חי כותב, יעשה הידוק, ומיד יעשה את השבע הכריכות. אז שתיים. שתיים. יש לך את הקשר. זה עלולה, זה לא נחשב כשתיים. זה אחד. ועכשיו ההידוק, אני לא יכול להדק ולשלוח אותו לפה. זה עלול להיפתח. לא יהיה לו שום משהו, לא יהיה לו קונטרה כזה. ככה אני עושה, אחד, עושה סיבוב על התפילין. נו, כמו הרבן. על הצד של התפילין. אוקיי, זה לא ג'ובה, זה נבלתי. לא, הם עושים על הריבוע ככה, וזה עד שהם פרסם. על הריבוע. על הריבוע, ועושה מיד לכאן. כן, זה לפי התקן. יש כמה שיטות בזה. לא, הייתי חייב לבוסים על הריבוע, ואז עד שלא תפוסה, לא יכול לקפל אותה. כן, ככה עושים. כן. אפשר, זה לא... לא בדיוק, אני עשיתי פעם. זה לא נורא. אם אתה מצליח... לא יכול להשאיר את היד. לא, אם אתה מצליח... אתה יכול, אם אתה מצליח טיפה לזרוע, כן. כשאתה מאשר את היד, אז אתה מזיז את התפילין, אה? אני עושה שינוי. למה אתה רוצה להרים את הספר תורה או משהו? כן, אז אל תעשה את זה בשני וחמישי. אני עושה קבוע ככה, וזהו, לא עושה את הריבוע הזה. הריבוע בחיים אני לא עושה. רבי אפרים הכהן היה תלמיד של הבן איש חיים. אז הוא כותב, ככה חכם בן ציון אבא שאול סיפר, שהוא היה מניח תפילין, חכם בן ציון היה מניח תפילין לנערים בר מצווה. פעם זה היה מקובל, אני לא יודע, זה היה מאוד מצוי. שהרבנים הגדולים היו מניחים תפילין לנערי בר מצווה. אלה מסבלנות. ככה היו עושים. אבא שלי, אני זוכר, אבא שלי סיפר, הוא הניח לו להחיב, והוא הניח לו להם תפילין חכם ניסים כדורי. חכם ניסים כדורי היה מהתלמידים של הבן איש חי. הם הניחו להם את התפילין. ביום הבר מצווה עשו בבית הכנסת איזה טקס קטן, ו... הרב מניח להם את התפילין, יש גם איזו תמונה, נראה לי, של הרב יצחק יוסף, או הרב, אחד מהזה, שהוא ביום הבר מצווה שלו, שמניחים לו תפילין, אבל ככה היה מקובל מאוד, אני לא יודע אצל כל העדות, אבל בירושלים ככה היה. אז חכם בן ציון, הוא היה מניח תפילין לנערי בר מצווה. אז הוא בא לחכם אפרים הכהן, הרי ידוע שהיה נוהג לפי הפסקים של הבן איש חי, ואפרים הכהן היה... נפטר בגיל 70, לא בגיל מבוגר. היה לו, עליו השלום, היה לו איזה סיבוך משהו, ניתוח שבר, ואז בעידן ההוא, אז כל משהו קטן היה מסתבך, והשם ישמור הוא נפטר, לא ידעו לטפל. אז הוא נפטר מזה. אמא שלו, אשתו, אמא של ראש הישיבה שלי, אז היא עוד שנים רבות הייתה בחיים, והיא הייתה גרה אצל ראש הישיבה. אז הוא סיפר ש... אחרי שאבא שלו נפטר, אמא שלו הייתה אצלהם בבית. הוא אומר, יש פעמים, יש הלכות, שהוא היה נוהג אחרת ממה שאבא שלו היה עושה. זהו, עכשיו אני גר בבית שלי. אני למדתי את ההלכה, החלטתי שככה ההלכה, לפי מה שלמדתי, זהו, אני לא עושה לפי מה שהבן איש חי כתב. וכשאמא שלו הייתה רואה את זה, הייתה צועקת עליו, שלום, אם אבא שלך היה כאן עכשיו ככה היית עושה, הייתה משגיחה ככה, שוטרת. בגלל שאבא שלך נפטר, אתה ככה מרשה לעצמך ל... אז הוא את כל הפסקים שלו, הרבה פסקים, היה נוהג לפי הבן איש חי, רבי אפרים הכהן. אז חכם בן ציון בא ושאל אותו. אמר לו, כשאני מלמד את הילדים לקשור את הקשר של הבר מצווה, של קשר של התפילין, איך אני אלמד אותם? כנראה שהוא שם לב שהנערים, אם אתה לא אומר להם לעשות קשר ועוד קשר, אז התפילין זזות להם. אמר לו, תעשה קשר ועוד קשר עד שיהיה להם הכי טוב.
כי העיקר זה שהתפילין יהיו מונחות טוב, ושלא יזוזו בזמן הקריאת שמע, בזמן התפילה. אז גם אם אתה עושה עוד כריכה, אז טוב. אז לפי הסוד, לפי המקובלים, אז לא יצא ידי חובה. אולי. אז טוב, אבל את העיקר הדין הוא יעשה. מאשר שתגיד לו, אני רוצה להיות מקובל, אבל זה לא מתוקן ולא מקובל. אז הוא מפסיד את הכל, מפסיד את העיקר הדין. אז זה גם כן מה שאני נשמע אומר, גם לגבי הכיסוי של לחסות את היאללה עם הטלית, בזמן ההנחה, וגם לגבי הרצועה, מה שהוא אומר, לעשות כריכה על הכיבורת או לא לעשות, קודם כל שהתפילין יהיו מונחות במקום, זה הכי חשוב. יש, צריך להיזהר, שהיוד, יש לנו בתפילין של יד את היוד של היוד שקשורה. עכשיו היוד, למה זה היוד אליהו? היוד הקטנה. זה במקרה. במקרה. איך היא לא יודע, אליהו, ליוד? היא אמורה להיות קשורה. היוד, או, היוד היא צריכה להיות צמודה. היא צריכה להיות כל הזמן נוגעת בבית. בחלק הפנימי כאילו. כן, בחלק הפנימי, בבית. בדופן של הבית. הפינה. אם זה הבית, אז כאן בצד יש את היוד. בצד, אבל לא... אז היא צריכה לגוע ביד, היא צריכה לגוע בבית. יש את זה ויש את הבית פה. היא צריכה לגעת בזה. בבית. לא, לא פה. פה היא תמיד נוגעת בו. פה. עכשיו, לפעמים כשקושרים, או כשלפעמים אם הוא לא נזהר, או תופס אותו במקום לא טוב, אז היוד הזאת היא נשמטת ממקומה. היוד, לפי הסוד, צריכה להיות נוגעת כל הזמן בבית, גם כשזה מונח בכיס, גם כשעכשיו זה מונח בבית, בתוך הנרתיק, היוד צריכה להיות תמיד צמודה. זה לפי סודן של דברים. קושרים כאן עם תפר. מה? כן, אמור להיות עם תפר. לא כולם קושרים עם גיד. כשקושרים טוב את הרצועה, אז זה נצמד לבד. לפעמים זה קצת זז, אז יש כאלה אנשים שהם האנשים שסוגרים את התפילין, הוא רוצה להיות מכוסה על כל מקרה שלא יקרה, קושר לך את זה כבר עם גיד. אבל יש פעמים שגם עם הקשירה של הגיד זה זז. הוא קושר את הגיד לא בצורה טובה. אז זה צריך להיזהר, היוד צריכה להיות כל הזמן נוגעת. מה שכן הוא יכול, למתוח את הרצועה מהצד השני של הכיבורת. הצד הזה. לא, אני בתפילין של רש"י, אין בעיה של יד, של תפילין, זה לא קשור. הוא לא קשר אותם. אבל טוב, אני אסתדר, אני רואה אותם, זה לא מסודר. אני גם כן ברצועה, בתפילין של רבנו תם, זה לא היה קשור, וזה זז. אז שלחתי לי מישהו שיקשור לי. 10 שקלים, ותשקוט הארץ. טוב, סעיף תזיין. בכבוד, אביאל. אחר שניח תפילין של ראש, אז תרף ומיד לגמור על אחת תפילין של יד, בשלוש כריכות שכורך באצבע האמצעי, הנקרא אמה, ויעשה כריכה אחת בפרק האמצעי של האצבע, ושתי כריכות בפרק התחתון. ולפי דברי הרב מצד שימורים ז"ל, יאמר בעת שעושה הכריכות הנזכרות פסוק ורסליך לי בצדק ובמשפט ובחסד ורחמים. ורסליך לי באמונה וידעת את השם. אז מיד אחרי שהוא מניח תפילין של ראש, מניח, אז יגמור את ההנחת תפילין של יד בשלוש כריכות, וכריכה אחת למעלה ועוד שתי כריכות למטה. אני עושה הפוך. אה? שתיים למטה האדמה. באמת. מה עושה? איץ' ניסנס. פה אני עושה שתיים, פה אני עושה אחת. עושה פה שתיים, פה אחת. כן. קודם פה, אחת למעלה. ושתיים למעלה. שזה באת ללמוד, מה נורא? ברוך, אני יושב איתך כל הזמן, איפה אתה בדמוד? נו, נו, אתה רואה? תמיד יש יותר טוב ממני, אתה רואה? תמיד יש יותר טוב ממני. זה מוקלט אבל... אין לי הרב. חוץ מהרב, אתה צריך לכבד אותי. סעיף י' ז', חבוד, גילי. יוד זין. מה לא עושים תוך כדי כריכה? אתה דרסיך לי לעולם, עושים לי מה עושים?
מה לא עושים? לא אומרים. זה הפסק. כמו שבטלית, אני בטלית אומר זה דבר, שדעפים בטלית. עוד פה סיימת לעניין. מה זה? סיימת כבר לעניין, הראש על הראש, זה הסוף. מה נשאר? הפסק מלמד. רגע, מה? אסור להגיד את זה, אז אסור לנו גם קדיש. אני לא יודע להגיד. ואם יש קדיש, מה ששמת הראש ישר? לא, לא, בסדר, זהו, הוא סיימת ההנחה. גם בטלית אותו דבר, אפשר להגיד, אומרים, מה קרה? רגע לך, מה קרה? סליחה, אז הוא אומר אחרי שהוא... כן. אחרי שהוא שר. ולפני שהוא הוריד על הגוף. כן, אבל עבר שיעור 400 של העיתוף. אפשר להגיד מה? כן. יכול להגיד. העיתוף כבר... העיתוף זה ככה. זה העיתוף. את העיתוף הוא עשה. אז תוך כדי שהוא מוריד כבר ומסתדר, יכול להגיד כבר מה יקרה חסדך, ויכול להגיד סוס אסיס, כי ילבישה לי בגדי ישע, מעין צודקה יעתני. זה כבר. אבל ודאי שגם בתפילין של יד, ברגע שהוא כבר שם את התפילין של ראש, כבר סיימת את ההפסק כבר מאחריך. זהו, אין יותר הפסק. הרצף זה תפילין של יד וראש. אחרי זה מה יש? אחר שעשה שלוש קריחות. אחר שעשה שלוש קריחות נזכרות על האצבע, וגמר תפילין של יד, אז יכניס הרצועות של תפילין של ראש. בהבנתו בסדר זה, דהיינו רצועה של שמאל נכניסה לקצה העליון של האבנית כנגד החזה שלו, ורצועות ימין נכניסה באבנית למטה בצד התחתון של האבנית, כדי שתהיה כנגד הטבור שלו בסוד ואחת גבוהה מן השנייה, גבוהה משנייה, וידוע. וידוע שחסד נקרא את האבנית, גם היו הולכים עם הג'לביות, רואים את זה בתמונות של חכמי בגדד, הם היו הולכים עם הג'לביות, והיה להם פה אבנית כזה רחם. חגורה כזו. זה חגורה, זה לא חגורה, זה אבנית. בד. כן, אבנית בד. עכשיו, אבנית רחם, זה היה גבוה. זה היה פה. אתה רואה בתמונות, זה לא היה כמו החגורה שלנו, שזה למטה. היו עושים את זה גבוה. אז הוא רואה... כמו מכנסיים, מכנסיים לא מגיע לשם. לא יודע, מכנסיים זה מיוחדות. זה כמו המכנסיים של... בג'רבה, שהיו לו שזה. זה מכנסיים שלושת רבעי. שרוול. כן. שרוול. שרוול. פעם אחרי לא, לא זוכיתי. אז אומר, טוב, הם, ככה היה להם. אז בן ישחי כותב שלפי הסוד, אז הרצועה השמאלית צריכה להיות עליונה לתקועה יותר מאשר הרצועה הימנית. מה זאת אומרת? איך שהוא תוקע את זה באבנית שלו. כשאנחנו היום עושים את זה, היום הרצועה השמאלית היא יותר קצרה מאשר הרצועה הימנית. כן, תוקעים את זה, צריך שיהיה מסודר באבנית, בחגורה. שלא יתהפך. מה? שלא יתהפך פה למעלה. כן, היום אנחנו עושים את זה כבר, רק בשביל... היום כבר עושים את הרצועה הימנית עושה עם ארוך יותר, הרצועה השמאלית קצרה יותר. זה לפי הסוד, זה מה שהבן ישחי כותב. כן, אבל יש עניין היום לתפס אותם בחגורה במהלך. כי אם אתה מדפיס אותם, זה יצא אותו דבר. איך? אם אתה מדפיס אותם, זה יצא שווה. הוא אומר שלא יהיה משולשלים לארץ, שזה לא יהיה ככה זרוק, ככה ונשמעי כותב. של ימין כמיתה. ויזהר לשים ספק קצוות של הרצועה, גם כן באבנית. עושים את זה, מה? אני לא מדפיס. אם יש לך חגורה, כן. מה אתה לא? לא מגיע? גם אני לא מדפיס, מה? לא מדפיס. אם יש לך חגורה. לא מדפיס, מה זה קשור לחגורה? טוב להדפיס, אבל מדבריו משמע שגם את הקצוות אתה צריך להדפיס. אני של ימין עושה מבטא. אולי הוא מתכנן בגלל שאצלהם זה היה מגיע לרצפה. בצלע לא מגיע לרצפה. אולי, אולי זה מה שהוא מתכוון, שלא יהיו משולשלים לארץ. אולי שכשהם היו יושבים, אז הם היו יושבים על מחצלעות. זה היה כלל. כי לא היו יושבים על כיסאות. אז כשהוא יושב והרצועה היא משתלשלת לארץ, אז זה עלול להשתלשל. אולי זה הכוונה. ואז יש כאן את ההערה שכל הזמן מוטי מעיר, נכון? שלא לדרוק את הרצועות. לא רק... לא רק תעזבן שלא עושים את זה. דורקים את הזה,
זורקים אותו ככה על הרצפה ומזילים בו, נשים על הכיסא. אבל לא רק לזרוק ככה זה לא טוב. גם אם הוא זורק בעדינות, אבל על הרצפה זה גם לא טוב. כן, אבל בכלל זורקים אותו ככה ועל הרצפה. זה סיפור של משה במטה של הנחש. טוב. סעיף י"ח. רגע, עכשיו אם בן אדם מניע תפילין על הראש והתחילו קדיש, הוא יכול לענות לפני שהוא גלגל על האצבעות? בוודאי. כן, עוד פעם. הלכת על הראש. בוודאי. יפה, לך י"ח. היי. קודם אחר תפילין של ראש וראשו, הסתכל בשבעה זיינים שיש בשני שינים. אילו רזין סתימין עמיקין, כמו שכתוב על דבר כזה שעובדתי בדברי המונן. לצל וזל, דקי אבא גאה למרן זל, בסוף סימן כזה, כתב תפילין של ראש טוב לנהם גבולים, בני המקובלים סביעו לחסות בטלית, שהוריד את טלית לצוף המצח, אמר ממקם אמם על פי הסוף הזה יקרה. זה כתוב והרו זה והרו ממכה, לא? נכון, זה מה שהיה שולחן ערוך כתב. שולחן ערוך כתב תפילין של ראש טוב לנהם גלויים. ככה שולחן ערוך כתב. זה לפי המרן. לפי הפשט. לפי השולחן ערוך, שירו. לפי הסיפור שהיה פעם, היו תפילין גלויים, לא מכוסות. למה? היה איזה תנא שהלך ברחוב עם תפילין גלויות ורדפו אחריו. ואז הוא אסף אותם, היה לו יונה בידיים. נכון, זה נשאר בעל כנפיים. צודק. סימן שהוא הלך איתם גלויים, לא היו מכוסים, לא היו רואים אותם. נכון. הברכה שהיו גלויים. צודק. ראייה טובה. עוד התנאים זה. השאלה אם היה מקובל. ברור. זה תלמיד של רפן, אני חושב. כף החיים אומר, יסתכל קודם בשין השמאלית, ואחר כך יסתכל בשין הימנית. קודם יסתכל בשין שיש לה ארבעה ראשים. אחר כך יסתכל בשין הימנית. ושין ושין, אה? המתן שלא יפסק בהנחת שעשי. אבל צריך לתת גם בשיקה מפלילים, לא? אה? אמרתי לא לנשק. אבל להסתכל, כן. למה? צריך לנשק, זה חיבוב מצוות המחרת. הבית יוסף מביא בשם העבוד רעם, גם לנשק. זה הפסק. למה אתה נשק, זה חיבוב מצוות המחרת. אחרי ההנחה, תנשק. כן, אתה מוזורר, נשק. מה זה אחרי ההנחה? לא ככה? כן. אחרי שזה הפסק גם אחרי ש... אחרי ההנחה, תנשק. בזמן ההנחה, אל תנשק. לא, אבל בזמן הברכה, אני מברך, ונשק וממשיך לעשות. לפני הברכה, לפני הברכה, אתה מוציא אותה, מנשק, מניע. לא, אני נשק שם על היד. אחרי שתגמור את הראש, תנשק על היד ככה. למה? בזמן ההידוק לא כדאי לזה? זה הפסק. זה הפסק. אתה עכשיו צריך שלא יהיה לך שום דבר שמפסיק בין יד לראש. אין בעיה, הבעיה של הראש. של הראש היא הבעיה. אני מברך עכשיו, מנשק בשביל החיבוב מצווה, וממשיך נותן גז. אתה לא עושה שתי פעולות, כי בזמן שאתה מנשק אתה לא מגלגל. למה? אני מתחיל ככה, ממשיך, זה חיבוב מצווה. היה של היד אתה שאתה מוציא את המנשק לזה שאתה מניח. כן. אבל אני הייתי מניח עד לפני שבועיים של המאמר. נכון. הייתי גם אני מנשק של הראש ואחר כך מניח. נכון. אם, אמרתי, בשולחן ערוך הביא בשם אבו דרהם, טוב לנשק את התפילין בזמן הנחתם ובזמן ששם אותם בכיס. אבל כן בעיה. אתה שם בכיס אין בעיה, תנשק, אבל בזמן הנחתה, בראש, אז... לא בראש, ביד אני מנשק, ביד לפני הברכה. ביד תנשק לפני הברכה. לפני הברכה. לפני העידול, לפני העידול. לפני העידול, לפני שאתה מברך. שתי רוצים מהקופסה. אתה נח, מה הבנת? לא נח, אז נוח לך ככה, תעשה ככה, תשים פה, תנשק, תהדק, תברך, ואז יצאת ידי חובת נישוק וידי חובת ברכה. קודם כל להדק ואז לברך, או לברך ואז להדק? לברך ואז להדק. אבל התפילין שיהיו מונחות במקום, שיהיה חסר רק ההידוק. ההידוק האחרון. כדי שלא יברח לו. כן. לחיצה. הלחיצה האחרונה. אתה תופס אותם ככה, זה לא בורע. זה עדיין רפוי. זה עדיין תפוס לי ביד. מברך ואז נשאר את ההידוק האחרון ואז אתה ישר קושר. אבל מה בן ישראל התכוון מקודם שאמרנו שלא יעטוף את הבית עצמו, אלא ישר יעבור ליד, לגיבולים? שלא יעשה עוד כריכה על היד. אבל איך, זה יברח לו אם הוא לא יעשה את זה. אז בשביל זה הבאתי מה שחכם בן ציון אמר. תקשור איך שמסתדר לך, העיקר שיהיה תפוס טוב. מה מורך? העיקר שיהיה תפוס טוב. יש כאלה ויש כאלה. יש כאלה שבאמת לא קושרים שום כריכה. אם אתה מהדק אותו טוב... רגע, מה אנחנו עושים כריכה אחרי הכריכה? זה התפיל לא מחזיק אותו. זה תפיל מפריע. בסדר, כל אחד איך שרגיל, העיקר שזה יהיה מהודק במקום. העיקר שאני רואה תפילין זה הרי משהו. אמן.
שין ושין ביחד? שבע. שין ושין. שש מאות. שש מאות. שלוש מאות ושלוש מאות. נשאר 13. נשאר 13. עכשיו יש לנו, בשין הימנית יש 3 רעשים, בשין השמאלית יש 4. 4. ביחד? 7. 607. ושין ושין זה 6. 607 ועוד 6. 613. הנה, קיבלנו. חלפת את כל הפרה, חלפת. עוד לא השתמשנו עם התגיל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. צעק את זה בכל זה, לקחת את זה, לסער לבר, אולי מתראה לצבות, נאמר, אני לא מחפש כמעט.